ההשקעה של החיים שלכם נמצאת במרחק הקלקה. חוף התכלת הינו פרויקט הדגל של מדינת ישראל. זוהי עתודת הקרקע האחרונה על חוף ימה של עיריית הרצליה. היום יש לנו את ההזדמנות להיות הבעלים של הקרקע בהשקעה של החל מ-5,000 ש"ח בלבד. בית ההשקעות פדרמן שחם עוסקת באיתור והזדמנויות נדל"ן למעלה מעשור. אחרי שביצענו מאות עסקאות נדל"ן במתחם בהיקפים של מאות מיליוני שקלים ונהננו מהשבחה במתחם, אנו עומדים לפני המקפצה האחרונה ביותר, שהינה הוועדה המחוזית, רגע לפני עלייה לקרקע. על פי תקן 22 של מדינת ישראל, הקרקע מיועדת ל-10,000 יחידות מגורים, מסחר ומלונאות. ועכשיו, בשיתוף פנדיט, תוכלו להשקיע החל מ-5,000 ש"ח וליהנות מאקזיט של עשרות אחוזים בקרקע. בואו להשקיע איתנו בקרקע הכי יוקרתית בישראל.